שלום וערב טוב מהפכים, הדלקת נר שישי של חנוכה. אז הנה המשחק עומד לצאת לדרך. הפועל חולון מארחת את מכבי תל אביב. כן, הרבה על ג'ק כהן, גם רנדל כמובן. וואו, הנה השלשה של סמית, ומי אם לא סמית, האיש שיחזיק את מכבי תל אביב. ופרגו עם הכדור. שופטים נותנים למשחק לרוץ, פרגו זו, וואו, איזה סל גדול של מכבי, פרגו את רנדל, טיוס כנראה לא יוכל לשחק. וואו, מי זה האיש עם השלשה הזאת? משחק שזז מצד לצד, הנה סמית עכשיו עם הכדור. ג'ק כהן, לסמית, איזה מהלך גדול. צריך כאן קרדיט גדול לג'ק כהן על המסירה לסמית. פרגו מקבל, לנסברג לוקח את הזריקה. ולנצברג ב-100% הצלחה בזרקות שלו במשחק הזה, פעמיים לשלוש, 8 שניות על שעון ההתקפה. הנה קרוקר, לוקח זריקה לשלוש, וקובר אותה. הולך טוב, אבל הזריקות נראות לי זריקות כאלה סתמיות, תראה איזה יופי. יש יתרון, זה נקרא ללכת טוב. רבי שומרת מצוין, או, זה מהלך גדול, רוספלד מקבל מישראלי, אלה המהלכים שעושים כדורסל יפה. הנה היינס מקבל, והולך חזק מאוד פנימה היינס, ועושה את הנקודות, איזה יכולת כניסה יש לו לסל, אה? כן, זה בדיוק מה שדיברנו שחולון צריכה לעשות. תראה מה זה פעולת הגנה של רנדל, זה פשוט מדהים היכולת שלו בהגנה, ואיזה יופי של סל, לנסברג הוא המבצע. פרגו, נכון, עם האסיסט הגדול הזה, איזה יופי של מהלך, איזה יופי של מהלך. אז מה שלא הלך עם רנדל הולך יפה מאוד, ואל תתפלא אם זאת לא תהיה מכבי תל אביב, כי תסתכל איזה זריקות, יהיה פה 1-0. וגם עבירה. פרגו עושה את הנקודות וגם עבירה, וחולון, שמע, כל כך הרבה הזדמנויות וכל כך הרבה החמצות. זה של מכבי תל אביב, 56-47. 9-7 לחולון ברבע הזה, והנה השלשה, בסוף זה יבוא וזה ג'ק כהן. סוף סוף ארוש נכנס לשחק קצת. ונראה איך הוא יחזור. הנה אוחיון. לנסברג, שמע, לנסברג פשוט אדיר בדברים האלה. מה זה שמע? אין הגנה. הנה סוף הוא מקבל, מניע ללנסברג. יש סל ויש גם עבירה, והוא הולך לזרוק, ולנסברג מגיע ל-20. סמית מכאן אומר לו, זרוק שלוש, הוא אומר לו. הגיע הזמן שתפסיק. איך הוא יזרוק אם לנסברג כל כדור זורק? אבן זה שחקן שהוא אומנם עכשיו, תסתכל, הוא אפילו לא הרים את היד. הוא אפילו לא הרים את היד. פשוט לא יאומן. משהו זורק נכנס. שוב החטאה של... אולי שלושה. כדור חוזר של... ומה זה? ונקודות עכשיו של פרגו זה היה? מי זה היה? אם הוא מקבל עכשיו את הכדור ועושה שלשה, בוא נראה. היינס לא ייתן לו, כי היינס עושה את השלשה. לנסברג מקבל, הולך פנימה לנסברג, ומוציא לדווין סמית. שלומי ארוש לא יכול לשמור כמו שהוא שומר. כן. יהיה 100. בוא נראה, חיון. כן, הנה 100. אז מכבי שבוע שני ברציפות מגיעה ל-100 נקודות. גם אנחנו, גם הצופים, גם מכבי תל אביב ציפתה שיהיה לה הרבה יותר קשה.